בתחילת שבוע שעבר הקדוש ברוך הוא עשה רעש גדול בעולם. שמה? נודע לנו שמת הרשע הגדול הזה, נשיא איראן, איברהים ראיסי, הטליין מטהרן, שהרג אני לא יודע כמה, 30 אלף, 50 אלף, לא יודע כמה זה, מה הוא הודיע? הוא הודיע מכל במה אפשרית, על כל במה שהוא עלה, הוא אמר לא יישאר זכר מעם ישראל. והקדוש ברוך הוא עשה לו בדיוק ההפך, לא יישאר ממנו זכר, אפילו אוכל לחתולים לא היה שם מה לאכול. זה היה בשעת צהריים של יום ראשון, שלושה מסוקים עשו את דרכם לכיוון עיר הבירה, לטהרן. ואחד היה מהם, של הנשיא, והסגן שלו ושר החוץ, שהוא גם כן מסתובב בכל העולם כדי ליצור איזושהי פצצת האטום נגד עם ישראל ונגד, ישבו שם שלושה צוררים במסוק אחד. והיו עוד שני מסוקים של המלווים והמאבטחים. המזג אוויר דרך אגב כשהם יצאו היה מצוין. ככה מדווחים, מזג אוויר היה מצוין, ככה הודיעו בתקשורת הלאומית, אלא מה? הם עברו פתאום מעל אחד היערות, ענן כבד רבץ על ראש אחד הערים, במשך 18 שעות, היה עליו ענן 18 שעות, נתלה, לא רצה לזוז. המסוק של נשיא איראן, שימו לב, שלוש מסוקים, דווקא המסוק של נשיא איראן, איבד הקשר. שני המסוקים האחרים יצאו מכלל סכנה, הם בכלל לא נפגעו, לא שום דבר, הם הגיעו למקום מבטחים והכל בסדר. צוותי החילוץ הגיעו לאזור והם ניסו לעשות חיפושים, אלא מה? זה היה בלילה, ערפל כבד, אי אפשר, ניסו להגיע לשם, לא יכולים. בתקשורת העולמית כולם היו בלחץ, אנשי הסער האדום הגיעו למקום לעשות חיפושים אחרי אנשי המסוק, מי תקף אותם? זאבים תקפו אותם, לא נתנו להם להתקרב, ניסו לטרוף אותם, עד כדי כך. אחרי כמה שעות הגיעה הבשורה ברוך השם הטובה והמיוחדת, בורא עולם, איך אנחנו קוראים בהגדה של פסח? אני בכבודי, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני בכבודי ובעצמי, הוא ולא אחר, בלי עזרה של אף אחד כמובן, גרם להפלה המסתורית של המסוק ולמוות של הנשיא. הסגן ושר החוץ, אלה שתמיד אימו על עם ישראל וקיללו את עם ישראל ולא יישאר מכלום וזכר, הם נעלמו מן העולם. אומר הגאון הרב בן ציון מוצפי, שיחיה, הוא אמר על זה בשיעור שלו בהתפעלות, הוא אומר, מבהיל לראות איך בורא עולם מנהל את העולם שלו. פחד פחדים. בדיוק כמעט חודש ימים אחרי שאותו נשיא איראן זרק על ישראל 300, 500, 600, עד היום לא יודעים כמה טילים, וטילים כבדים ובליסטים ועם ראשי נפץ ופלא פלאים מה שקרה פה שברוך השם אף אחד לא נפגע, טילים מסוכנים, והוא איים, הוא רצה לפגוע, מה אתם חושבים שהוא לא רצה לפגוע, עם כמות כזאת של טילים אי אפשר לפגוע, הוא איים למחוק את עם ישראל חס ושלום מהעולם, מה הקדוש ברוך הוא עשה לו? מחק אותו ברגע אחד, בדיוק חודש אחרי. על זה אנחנו קוראים כל יום רביעי, אל נקמות השם, אל נקמות הופיע, ינשא שופט הארץ, השב גמול על גאים. הקדוש ברוך הוא נקם את הנקמה של עם ישראל, ושופט הארץ השיב תגמול לאלה שמתגאים שיעשו כרצונם בעולם, שהם חושבים שהם יעשו פה בעולם הזה מה שהם רוצים. ועוד, אומר הרב מוצפי, פלא גדול שהנס הזה היה מתי, באיזה יום בספירת העומר? ביום ה-26 לספירת העומר, שזה שם הוויה של חסד, י' כו'קה, זה שם של הקדוש ברוך הוא ועוד במידת החסד, שתדע שהשם יתברך לבדו, הוא עשה, עושה ויעשה לכל המעשים. אם אתה מחפש, יש את המספר 26 של ספירת העומר. וממשיך הרב מוצפי ואומר, וראו גם, לא ראו, מי שמסתכל לפרטי פרטים, רואה איך הקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם בצורה פלאית. הקדוש ברוך הוא שילם לו במיטה אכזרית במיוחד. איפה הוא נהרג? הוא נהרג בתוך יער שהוא שורץ זאבים ואריות. אי אפשר להתקרב, רצו צוותי הצלה להתקרב, לא יכלו. ושום זכר לא נשאר ממנו. הוא עבר את כל ארבע מיטות בדין. הוא נסכל, הוא נשרף, הוא נהרג, והוא נחנק בהתרסקות הזאת. עבר את כל ארבע מיטות בדין שכתוב בתורה. לא נשאר ממנו זכר. ולמה? כי מי שמנסה לעשות רע לעם ישראל, יש לו חשבון עם מי? עם מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. ומה שקרה לו כאן בעולם הזה, זה דוגמית לעומת מה שקורה לו שם עכשיו עם האמן הרשע, הם באותה מחלקה יושבים. והם נמצאים באותו מקום. ארנינו גויים עמו כי דם עבדיו יקום, ונקם ישיב לצריו. אי אפשר שלא לראות בחוש איך פתאום דווקא באזור הזה מזג האוויר השתבש, ומתוך שלוש מסוקים, דווקא המסוק שלו התרסק. מה זה? זה נס. זה נס ועוד נס. אחרי המתקפה של איראן, היו התלבטויות. איך נענה להם? איך נגיב להם? אם נגיב להם? קדוש ברוך הוא יושב בשמיים ישחק. הוא לבדו עשה, עושה ויעשה לכל המעשים.
הוא רוצה להגיד לנו, השם ילחם לכם, אתם תחת הראשון. הנה, הקדוש ברוך הוא עושה מלחמות. אני לבדי ישיב וינקום בכל מי שמנסה לצער ולפגוע. בכם אני לא צריך את העזרה שלכם. תודה רבה, אני אסתדר. על זה כותב הנביא בזכריה, הנוגע בכם כנוגע בבבת עינו. שימו לב, של מי? של הקדוש ברוך הוא. כל מי שמנסה להזיק, לפגוע או לצער ביהודי, עם מי הוא מתעסק? זה כאילו הוא נוגע בבבת, בדבר הכי חשוב לקדוש ברוך הוא. אתה רוצה להתעסק עם הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא יטפל בך. מה זה נוגע בבבת עינו של הקדוש ברוך הוא? זה כאילו בא מכניס חס ושלום, אצבע בעין של הקדוש ברוך הוא. זה מי שמנסה להתעסק עם עם ישראל. והנה התוצאות. בהקלטה של הרב פינטו, הרב פינטו כתב, הוא אמר כמה ימים לפני הנס הגדול, הוא אמר, בעוד ימים ספורים נשמע דברים משמחים מאוד מטהרן. וברוך השם באמת ככה היה. ברוך השם באמת ככה היה. פרעה הרשע, הוא עינה את עם ישראל. הקדוש ברוך הוא איך שילם לו? נתן לו 10 מכות, חתיכת מכות. והנה מול עינינו אנחנו רואים את הבורא התברך שמנהיג את העולם לבד, מכה באיראנים הרשעים ומשלם להם. אומר הרב לסרי, הוא אומר בבדיחותה, הוא אומר, פניתי לחבר'ה קדישה מטהרן, שהיו צריכים לטמון אותו שם, ואמרתי להם, תשמעו, אם אתם יכולים, תרשמו על המצבה, נתחן לאחר הפסח. הבנתם או לא הבנתם? נתחן לאחר הפסח. על מה אומרים את זה? על קמח. על קמח שעשו אותו כדי שלא נעבור איסור של חדש. אז הוא אמר, תרשמו על המצבה של אלה שהלכו, נתחן לאחר הפסח. טוב, הוא אומר הרב לסרי, ביום שמחת תורה הראה הקדוש ברוך הוא לעם ישראל, כי אל תסמכו על הכוח והשמירה שלכם. כי אתם לא יכולים לעשות את זה לבד בכלל, אלא רק אני שומר ישראל, שמור שריד ישראל, ואל יעבד ישראל. שמחנו בשמחת תורה, ותראו הצבא הכי גדול, הכי חזק במזרח התיכון, ותראו לבושתנו מה קרה לנו. אם הקדוש ברוך הוא לא ישמור עיר, שב שעקת שומר. ועכשיו לימד אותנו בורא עולם שהוא לא צריך את העזרה שלנו, הוא לא צריך את הטילים שלנו כדי לפגוע באיראן. ברוח שערה עושה דברו. יש לו שליחים, הביא רוח קטנה, הביא ענן תלוי על ההר, וטיפל פה בקלי קלות. שהרי אם הצבא היה מוריד אותו, אז מה היו עושים? כולם היו מתגעים, תראו מי אנחנו, איזה כוח יש לנו. כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אנחנו הצלחנו להוריד את נשיא איראן. ולכן הקדוש ברוך הוא הראה לנו איך הוא מוריד את מספר אחד של איראן, בלי עזרה של אף אחד. רק תאמינו בי ואני אעשה הכל. ככה אני יכול לסיים את כל המערכה, בדרום ובצפון ברגע אחד. רק תרימו עיניים לשמיים, פללו לקדוש ברוך הוא, ויזעקו אל השם בצר להם, ממצוקותיהם יושיעם. ממצוקותיהם יושיעם. הרב לסרי, אתם יודעים, הוא אוהב לספר בדיחות. אז הוא לקח בדיחה ממקור אחר, והוא הדביק אותה פה. הוא אומר שכמה שניות, יש תיעוד של המסוק, כמה שניות לפני ההתרסקות. אז אומר שהנשיא כמה שניות לפני שהוא מתרסק, הוא פונה לטייס, אומר לו, תשמע, יא חביבי, קר פה מאוד. אומר לו, אין בעיה, אני אחווה את הוונטילטור. הוא חיבה את הוונטילטור, ונו, ברוך השם, הטייס עושה מה שאומרים לו, וזה מה שקרה. ואיך התקשורת הצרפתית אמרה, מי עשה, איך קראו לטייס? הטייס היה סוכן מוסד. קראו לו הליקופטר, כן? אתם מבינים כמה זה הביא לי? הגאון הרב יהודה דינר התייחס בשיעור שלו ואמר בהתפעלות גדולה, ככה הוא אמר, שימו לב לפלא גדול, כמה ימים לפני התרסקות המטוס של נשיא איראן, הודיעו בכל העולם הזה שעומדים להוציא להורג בחור יהודי באיראן. ומתי פסקו להרוג אותו? מתי הם רוצים להרוג אותו? כמו במגילת אסתר, רוצים את כל הבלגן, מתי לעשות? לעשות ביום שבת, בעיצומו של יום שבת הקדושה. אז מה עשו? ברחבי הארץ ובכל העולם הזכירו את השם שלו ושלחו וואטסאפים ושלחו הודעות והתפללו ולמדו לישועת הבחור הזה שנקרא נתנאל בן ציונה, שינצל מרוע הגזרה. והנה ביום שישי, כמה שעות לפני ההוצאה להורג שלו, הודיעו באיראן בלי שום סיבה, אין שום סיבה שמניחה את הדעת. מה הודיעו? הודיעו שההוצאה להורג היא נדחית ליום שני, ליום שני לאחר מכן. וביום ראשון הודיעו שהחליטו לדחות את גזר הדין לעוד חודש. נשאר לו בעזרת השם עוד כמה זמן, בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא יגאל אותו משם. והנה באותו יום, הקדוש ברוך הוא שולח רוחות סערות ומפיל דווקא את המסוק של נשיא איראן. שני המסוקים האחרים עברו בשלום ודווקא הוא התרסק. מתוך השלוש האלה דווקא הוא התרסק. יש פה דברים על טבעיים, לא מובנים. זה דבר שהוא לא מובן, זה דבר שהוא מעל הטבע, אנחנו רואים את זה. הקדוש ברוך הוא רוצה אחרי דבר כזה, שאנחנו נאמין בו ואנחנו נודה לו. ומעל הכל שנבין כמה גדולה וחשובה כל תפילה שלנו בשמיים.
המונים מעם ישראל התפללו על הבחור האיראני הזה. אין מי שלא מכיר את השם שלו כבר. כולם קיבלו וואטסאפ להתפלל עליו ולהתפלל עליו. ותוך כמה שעות אחרי שעם ישראל התפלל עליו, מת הנשיא האיראני. מי יודע אם כל התפילות שהתפללנו על הבחור, על הבחור הזה, הם גרמו בשמיים גם להפלה של הנשיא האיראני, כי ככה הקדוש ברוך הוא רצה. יש תפילות שהן חזקות, שהן בוקות שערי שמיים, כי כל תפילה פועלת ועוזרת. נתאר לעצמנו שאם נרבה ככה בתפילה על המצב של עם ישראל, ועל הגאולה מהמצב שאנחנו נמצאים בו גם בדרום וגם בצפון, אנחנו נוכל להכיש את משיח צדקנו על ידי תפילות, רבותיי, על ידי תפילות. נשיא ארגנטינה החדש, הטראמפ, הטראמפ של ארגנטינה, חבייר מילאי, ככה, מיילי, ככה קוראים לו. הוא גם שחקן, גם זה, הוא אוהב לקפוץ על במות ולשיר. הוא התייחס בתקשורת שלו, במדינה, הוא התייחס בתקשורת שלו לעם ישראל. זה פלא פלאים, מה יאמרו הגויים? מה הם אומרים על עם ישראל? וכך הוא אמר, זה תרגום לעברית. משה רבנו היה המשחרר הגדול והראשון של ההיסטוריה. הוא עמד מול פרו, נשיא האימפריה, שזה כמו לעמוד היום מול ארצות הברית, סין ורוסיה ביחד. ובכוחו של בורא העולם הוא ניצח אותם והוציא את עם ישראל ממצרים. ככה הוא אומר, אותו נשיא ארגנטינה. ולמה? כי הניצחון במלחמה, הוא אומר, תשימו לב, כי הניצחון במלחמה היא לא תלויה בכמות החיילים, אלא היא תלויה בכוחות שנשלחים לכם מהשמיים. זה נשיא ארגנטינה. אפשר להביא אותו לדרשות. ככה הוא אומר, את זה מבין נשיא שהוא גוי, לא יהודי. אין הצלחה בלי עזרה מהשמיים, וכדי לזכות לראות ניסים גלויים כמו שראינו במות הנשיא האיראני, מה צריך? צריך עוד תפילות, וצריך עוד חיזוקים, ואנחנו נגרום בעזרת השם על ידי זה לבשורות טובות, כי הוא אמר ויהיו ציווה ויעמוד, בורא עולם ציווה שהמנוע ידום והרשע הגדול שבעולם ימות, בשמו של אותו רשע רומז לנו הקדוש ברוך הוא על הגילוי שלו, איך הוא נקרא? ראיסי, ראיסי, שאם נחלק אותו לשניים, נקבל ראיס יוד, ראש, מה זה ראיס? ראסי, יוד, ראש יוד. הראש והעושה להכל מי זה? יוד, מי זה יוד? זה השם. הוא הראש להכל. הוא עשה, הוא עושה, והוא יעשה. הוא יכול להביא לנו את הגאולה השלמה, בלי שחייל אחד ייפגע. בלי שחייל אחד ייפגע, בלי שאזרח אחד ינזק. מה הוא רוצה שנעשה? שנרבה בתפילה, שנרבה בלימוד, שנרבה באמונה, והכי חשוב שנרבה בעזרת השם באהבת ישראל. כי אהבת ישראל באמת היא תביא את הגואל, וזה לא סטיקר. כשאנחנו מאוחדים, אין שום אומה שבעולם יכולה לפגוע בנו. לכן זה צריך, ברוך השם, צריך להתחזק. אז יש לנו פורים גדול, ועכשיו כבר ברוך השם יש לנו עוד פורים קטן באמצע השנה.